כאן אני מהערוץ, כאן אור מהערוץ, סליחה, כאן אור מהערוץ, אור and נתן קיובס, והיום קיבלתי חבילה, יש בה 5 קוביות, יאללה בואו נפתח, אני מתרגש אליה, אני מחכה לה בצפיות גדולות, זה בשבילי, בואו נראה מה יש פה, אוקיי. סבבה, אז זה, וואו, זה קטן, זה קטן, תסתכלו על זה, שנייה, אני אפתח את זה, זה הזנשי מיני, וואו, זה קטן, כל כך קטן, וואו, אוקיי, זה מרגיש ממש משומן, אוקיי, זה החלק פיצי. אוקיי. ממש קטנים, אני יודע שבמצלמה בטח לא נראים לכם, אבל הם פיצים. אוקיי, אז בוא נעבור לקובייה הבאה. אני לא יודע ריוויו, לא יודע, סקירה על כולם עכשיו. פעם שומן מדי לדעתי. אוקיי, אז the next cube. זנשי, לא, זה לא זנשי, זה לא זנשי, זה גונג, אני בטוח זה זנשי, אוקיי. גם קוביה שאני מחכה לה המון זמן, אני רציתי לבדוק אותה בצבע שחור, אני חושב שהזמנתי לבן, לא נורא. וואו, וואו. רגע בוא נראה. אוי. אוקיי, היא לא חותכת פינות, אחלה קוביה אבל אני מרגיש. אוקיי, אני מפחד לשבור אותה. אבל מרגישים שהיא טובה, היא מהירה. תסתכלו את ההבדלים. זה, אני מאמין ש55 או 57. זה הזנשי מיני. פיצי! אוקיי, the next cube. אוקיי, זה 57, אז אני רואה לפי הגודל, אני חושב. הקובייה הבאה היא זנשי צבועה. אני מחכה לקובייה הזאת הרבה זמן. אני ממש רציתי להבין איך מרגישה קובייה צבועה. עכשיו אני מבין את זה. אוקיי, א' כל קובייה מדהימה, אני חייב לומר. עכשיו אני מבינה כל כך הרבה מעדיפים את הצבועה מאשר על ה... טוב, לא נורא. שנייה, אני חייב להחזיר את זה. אוקיי. היא חותכת פינות. אוקיי. ועכשיו יש לנו אותה. שנייה, אני אזיז את כל הקופסאות האלו. הבאה וכמעט האחרונה זה the more you way long. כן, אוקיי, יש פה דף עם אלגוריתמים אני רואה, לא אכפת לי מזה, לא אכפת לי מהקובייה, לא אוהב את הצבעים שלה. אבל הבנתי שהיא חותכת פינות ממש טוב, ויש שם מנגנון אנטי פופ. אוקיי, היא טובה. אני חייב לומר לכם שאני חושב שהיא החדשה שאני מעדיף. כן, היא טובה ממש. אוקיי, והאחרונה פאנקשי שוואנרן. פריימרי, אני לא זוכר את השם שלה. אוקיי. הופה! זה טיפה... תשמעו את זה.
אוקיי, זה אחלה קובייה, היא כזאת, היא מרגישה לי כמו, לא יודע מה. רגע? מרגישה לי קצת כמו, לא יודע. אני חושב רגע, בוא נבדוק אותה. אוקיי. אני חושב שעשו לה אוברלוב כזה. שינו אותה קצת יותר מדי. נחזיר את זה עכשיו. קובייה יפה, אבל אני לא בטוח שהיא תהיה מועדפת עליי. כן, זה לא שהיא גרועה או משהו, פשוט... אני מעזיף את הזנשי, אני לא יודע מה זה הלאג הזה. מה זה יש? אוקיי, אז... נשווה בגודל של כל הקוביות. כן, זו קובייה 57. זאת 56, שנייה. רשום פה איזה גודל זה. לא. אוקיי. אוקיי, זה כל הקוביות. יש לנו פה את הזנשי מיני. שעשו לה כזה אוברלוב, זה גם. זו המויו ווילון. כן, היא גם אחלה קובייה. טופה, קצת קשה לשלוט בה, אני חושב שאני ממש אוהב את הגון. היא חזקה. לא חותכת פינות הכי שבעולם, אבל כאילו בינינו, מי צריך יותר לחתוך פינות מזה? והיא חותכת את זה חלק, אז מה אכפת לי? שאני אשחק איתה קצת ואז תהיה אחלה קובייה. זו הזנשי. צריך להבריג קצת זנשי צבועה. בעצם... בוא ניתן טירה קטנה עם כל הקוביות. אוקיי. וואו. וזאתי... הפאנקשי שוונגרן. טוב, בוא נברגן אותה קצת. טוב, וואו. אוקיי. תן לזה צירה ככה. אוקיי, התבלבלתי. שנייה. אוקיי, זה כבר קל מפה. כן, אז כולם אחלה קוביות. אני אישית, אני חושב שאני הכי מעדיף את הגואנג. לא יודע, הכי טובה לדעתי. ואחרי זה אני חושב שאתה מראו היא גם ממש טובה. אני אוהב את הקול שלה. ונשה קטנה. לא, תסתכלו מה זה. טוב, קיצר, ביי ביי ותירשמו לערוץ.